המשחק Far Cry New Dawn של המפתחת Ubisoft הוא המשך ישיר ל-Far Cry 5 שיצא לפני פחות משנה. למי שלא מכיר, המשחק הקודם הסתיים בשיגור פצצות גרעיניות שחירבו את העולם על ידי ג'וסף סיד, נבל המשחק שהיה המנהיג של כת דתית ורצחנית ששלטה במחוז הופ שבמונטנה. 17 שנים אחרי, כשהנסורת הרדיו-אקטיבית כבר התפזרה, הטבע ניצח את השממה ובעלי החיים שבו לשגשג על פני הקרקע, חזרו בני האדם לחיות ביישובים וקהילות במטרה לשקם את הציוויליזציה. אבל בעולם פוסט-אפוקליפטי, כמו בעולם פוסט-אפוקליפטי, תמיד יהיו את מי שינצלו את הכאוס והיעדר הסדר כדי לבזוז ולהשתלט בכוח על דברים שלו שלהם. אותם אנשים נקראים ה-Highwaymen, כנופיה אלימה ורצחנית שנשלטת על ידי תאומות שמאמינות שבעולם הנוכחי רק החזק שורד. הדמות שאנו מגלמים, שיכולה להיות גבר או אישה לבחירתנו, היא חלק מצוות מיוחד שמתמחה בהגנה ובהקמת יישובים, שהוזמן על ידי קהילה שנקראת Prosperity, בכדי שיעזרו להם להתמודד עם התאומות שמאיימות על הבית שלהם. במסגרת המשחק יהיה לנו להשתלט על מוצבים שעליהם שלדת הכנופיה, להביא לפרוספריטי מומחים שיעזרו לפתח אותה, ולגייס דמויות שילחמו לצדנו בדומה למכניקת Guns for Hire שהייתה לנו בפאר קריי 5. וכאן הדגש העיקרי של המשחק. כל מי ששיחק בפאר קריי 5 ירגיש מאוד בבית. המפה עצמה קטנה יותר, אבל היא חלק קטן מאותה מפה של 5 עם שינויים גרפיים כמו מקומות שהוצפו או נקברו תחת החול, כבישים סדוקים וצמחייה שהשתלטה על המרחב. ישנה אפילו משימה בה אנו צריכים למצוא תמונות מהעולם הישן ולהשוות את התמונה למיקום הנוכחי רק כדי לראות את ההבדלים. ופה צריך לומר מילה טובה ליוביסופט, שלא נפלו לקלישאה של עולם פוסט-אפוקליפטי הרוס, אפור וחד גוני, כמו בסדרת משחקי פולאוט לדוגמה. אלא להפך, הם החיו את העולם בצמחייה עשירה, עם צבעים מהממים, ובעלי חיים מוכרים שאומנם נראים שונה, כי בכל זאת הייתה קרינה רדיו-אקטיבית כל השנים האלו, אבל לא בצורה מעוותת, מלבד בעלי החיים מדרג אלית, שזה כבר עניין אחר, שגם בו ניגע. דמיון נוסף הוא בכלי הנשק של המשחק, שמלבד הנשק החדש והכיפי שיורה מסורים קטנים ועוד כמה נשקים בודדים, שאר הנשקים האחרים היו גם במשחק הקודם. ההבדלים הם בנראות, כשבמשחק החדש הם נראים יותר משובצרים בצורה מאולתרת וכאילו נבנו מחדש, אבל מבחינת תפקוד, סוגי תחמושת ואפילו הסאונד של הירי מדובר באותם כלי נשק בדיוק. אבל הדבר הכי מוכר ששחקני Far Cry יזהו הם חלק גדול מהדמויות. חלקן יהיו מהמומחים שנצטרך לגייס למחנה, כמו ניק ריי שהיה הטייס במשחק הקודם, או כמו גרייס אמסטרונג שהייתה על תקן הצלף, אבל מכיוון שאיבדה את ראייתה היא אחראית על מתחם האימונים של הרוסטר, שהן בעצם הדמויות שמתלוות אלינו למשימות כמו Guns for Hire מהמשחק הקודם. מבחינת הדמויות יש כמה מוכרות כמו הרק דרובמן עם ה-RPG או הקומר ג'רום שלא היה חלק מה-Guns for Hire, אבל היה דמות ממשית במשחק. במקביל עליהם יש כמובן גם דמויות חדשות כמו קרמינה ריי, ביתו של ניק הטייס שנולדה ביום של הפצצה, וגם קוריה על שם המטוס של ניק שעבר הסבה ובמשחק הנוכחי משמש כסירה. או טימבר הכלב שנכנס לנעליו של בומר עליו השלום שהיה גוד בוי לא פחות מטימבר. לכל דמות יש יכולות וכישורים משלהם כמו במשחק הקודם, רק שהפעם אי אפשר לצרף שתי דמויות במקביל אלא רק עם אחת, והדמויות גם יכולות להתפתח בהתאם לכמות האנשים שהם הרגו ולהגדיל את סוגי היכולות שלהם. כך שיש לנו את השופט, שהוא יותר מתאים למשימות התגנבות, או את ננה, הסבתא עם רובי הצלפים שמתאימה מאוד למשימות בהם צריך חיפוי מרחוק, או טימבר הכלב שמסמן אויבים, יכול להבריח חיות בר וכן הלאה. אפשרות נוספת היא למשחק קו-אופ משותף עם חבר ברשת. הבעיה היא שכמו במשחק הקודם, ההתקדמות שתעשו תישמר רק אצל זה שמארח, ומי שמתארח יצטרך להשלים את אותן משימות בדיוק אחר כך. מבחינת עץ הכישורים, גם הפעם זה לא עץ שמסתעף, אלא יכולות שניתן לפתח תמורת נקודות פרקס שלכל יכולת תמחור שונה. את הפרקס ניתן לקבל על ידי עשיית משימות, אתגרים או משימות אוצר. אז מה בכל זאת שונה או חדש בפאר קריי ניו דאון? נתחיל במערכת הדירוג. כמעט לכל דבר במשחק יש דירוג עם צבע. הבסיס הוא דירוג אפור, אחריו דרג 2 כחול, אחריו דרג 3 סגול, ודרג אליט שהוא בצבע זהב. הדירוג הזה בא לידי ביטוי בנשקים שלנו שאנחנו צריכים לשדרג עם הזמן, דרך האויבים שלנו, ואפילו בעלי חיים מדורגים בצורה הזו. למה זה טוב? ובכן, מכיוון שהמשחק הראשי קצר יחסית והרמה של האויבים שלנו עולה עם הזמן, המשחק בעצם מחייב אותנו, השחקנים, לעשות משימות צדדיות ולהשתלט שוב ושוב על אותם מוצרים של ה-Highwaymen כדי להרוויח מספיק חומרי גלם בכדי לשדרג את המתחמים שבפרוספריטי. כי להסתער על אויבים דרג אליט עם רובה מדרג אחד, ינחול או הצלחה אדירה או רוב הסיכויים התרסקות איומה. מכיוון שהעולם הוא פוסט-אפוקליפטי, אין מטבע כמו הדולר שהיה במשחק הקודם, והמסחר מתקיים בעזרת חומרי גלם שצריך להרוויח, למצוא במפה, או לפקוח את העיניים ולחפש תיבת מוצרים שמצניחים לכנופיה מהשמיים, ולנסות להשתלט עליה לפני ה-Highwaymen. מעבר לכל אלו, ישנו חומר גלם אחד שניתן להשיג רק על ידי צייד של חיות בר בדרג אליט, או במשימות אקספדישן, שאלו משימות שנמצאות מחוץ למפת המשחק, ואליהם אנו מגיעים עם מסוק, ובהם עלינו לגנוב מהכנופיה את חומרי הגלם, בזמן שהם רודפים אחרינו בדרכנו חזרה למסוק. המשימות האלה ממש כיפיות ומאתגרות, ובדומה לכיבוש המוצבים אפשר לעשות אותם כמה פעמים, כשבכל פעם הקושי והרמה עולים,
ובהתאם גם השאלה לאותו ניקח אם נצליח להשלים את המשימה. עד כאן הכל טוב ויפה, אבל איפה בכל זאת הבעיות? נתחיל באינטליגנציה המלאכותית של המחשב שלא הכי חכם. לדוגמה, אם מגלים אותנו תוך כדי שאנחנו מנסים לכבוש מוצב, הכנופיה תפעיל את האזעקה ותקרא לתגבורת. אממה, אם אני שולח את הדמות של השופט ומורה לו את מי לחסל, גם אם יראו אותו ויתחילו לירות עליו ולעשות רעש, הם עדיין לא יפעילו את האזעקה, כל עוד הדמות שלנו לא נתפסה. בעיה נוספת ואולי המרכזית היא בעלילה. ברמת האמינות, קודם כל מוזר לראות שכל כך הרבה דמויות מהמשחק הקודם הצליחו לשרוד שואה גרעינית ונראים בריאים וטובים, כולל ג'וסף סיד עצמו. בנוסף, התאומות תופסות את הדמות שלנו שמאיימת על מפעל חייהם לא פעם ולא הורגות אותו, למרות שהן יכולות, וזה מה שהן גם מצהירות שהן רוצות לעשות. אבל בלי קשר לאמינות, העלילה עצמה, כמו גם הדמויות, לא ממש מעניינות או סוחפות. אם אתם גיימרים שהעלילה חשובה להם, כנראה שלא תתחברו למשחק הזה. אם כי, הגיימפלי עצמו מצוין, כיפי, מאתגר, ולחלוטין מחפה על העלילה החלשה. נקודה אחרונה ששווה להתייחס אליה היא מצב הצילום. נכון שזה מצב שקיים כמעט בכל משחק חדש שיוצא, אבל משהו בנופים המריבים, אפשרויות מתקדמות כמו טבעת פוקוס, צמצם, שינוי השעה, הפוזה של השחקן שלנו ועוד מרכיבים בכלי הצילום, הופכים אותו לתענוג צרוף לכל מי שחובב צילום. זו הייתה הסקירה לפאר קריי ניו דון. נתראה במשחק הבא.